מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, בוא נמשיך במיינקראפט דאנג'נס, עכשיו תשמע את הרובוט. מיינקראפט דאנג'נס, פרס אני בוטון טו סטארט. הבנת? בוא נעשה סטארט. בוא נעשה סטארט, בוא ניכנס לפה, זה הדמות שלי עכשיו, הוא כמו שורל כזה, ראיתי שם שאפשר לקנות גם כל מיני דברים עכשיו עם הדברים הירוקים האלה. כמה דברים יש פה? כמה דברים יש פה? זה מטורף. בקיצור, זה, יש לי את הבחורות שכזה פה. שאני יכול לבוא לפה ולקנות את החליפה הזאת שעולה 2, ויש לי גם את הסכין הזה שאני יכול לקנות שהרמה שלו מספר 4, אומרת 18-27, כמה יש לי? לא זה, זה רמה 1, אוקיי, בוא נעשה ככה, אחד כזה, תביא את זה. מצוין, תביא את זה. מצוין, תודה רבה. בוא נעשה חליפה. פה חליפה, והדבר הזה במקום זה. הדבר הזה במקום זה, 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 זה אני יכול למכור את הדברים האלה, איך שאני יכול למכור, אני יכול לזרוק אותם, אני יכול לעשות איתם משהו. זהו, בוא נכנס למפה. פעם שעבר עשיתי את זה, ראיתי פה גם שלמשל אתה נכנס לזה, אתה יכול לעשות, בתור אתה יכול לעשות רמות יותר קשות, מה הקטע שלה? רמה יותר קשה, זאת אומרת שמה, הם יותר חזקים? נורמלי. ומה אני מקבל? שאני לוקח את זה. אני לא יודע, אנסה לבד לעשות את זה, לראות מה זה האופציות האלה ולמה יש לי פה שלוש רמות, למשל זה ואת זה, מה זה נותן לי, אין לי שם מושג, יכול להיות שזה... לא יודע מה זה נותן, בקיצור, לא יודע. שתדמיים קצת. A coven of wicked witches live at the heart of the sinister swamp. They conjure up all manner of brews to empower the arch illager and his ever-growing army. If you don't find and defeat those witches, the illagers will be unstoppable. But tread carefully. The swamp is home to many horrors. צריך לנצח את המכשפות, להיות זהיר בזה. הנה, אני כבר נראה כמו מכשפה, אני כבר נראה כמו אחד מהם, הם לא יזהו בך שאני זה מישהו שהוא רע, כי אני נראה כמו מכשפה, בול, תראה, בול מכשפה, בול מכשפה. זה נותן לי איזה משהו, תראה, הוא תופס את זה או משהו כזה. בקיצור, הוא אמרה ללכת, ולהביס את המכשפות, אבל להיזהר בביצות, כי הביצות זה דבר מאוד מסוכן, להיות זהיר. זוז, אתה איך הגעת לזה? מה עושה? מביא אותה אליי, יפה. איך מפה? השאלה אם יש לי בלי סוף את הדברים האלה, או ש... בוא נגיד, נחמד. צריך להיזהר פה, אני לא יודע לאן אני הולך. כולם כבר עם ההגנה פה, אתה הלך מפה. צריך להסתכל גם במפה, להיזהר. מרחוק, אתה רואה? מרחוק אתה נותן להם, מרחוק אתה נותן להם. בוא נעשה ככה, אופה. כן, זה בלי סוף הדבר הזה. לך מפה. בוא נמשחק מגניב, אין מה להגיד. זה מה? חזרתי לאותה התחלה? רגע, מפה. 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 אני עשיתי את כל הסיבוב הזה, בוא נעלה פה למעלה. בוא נעלה פה למעלה, נעיף מבט מה יש כאן, יכול להיות שיש פה משהו שלא שכחתי, משהו ששכחתי, איפה אני? אני כאן, פה גם אני יכול ללכת. לא? כן, אתה יכול ללכת לפה. איפה הלכת? מה זה השטויות האלה? נפל הביצה כאילו, באמת? פה מה יש? מי זה? אופה. או, זה קרל? מה, אתה דפוק? הוא לא נפגע בו? זה המחשבות. היא זורקת, כן, היא זורקת רע. בואי לפה. בואי לפה. שקט, שקט, אופ, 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 אופ. הרעל הזה מוריד לך חיים, אוקיי, אוקיי. צריך קצת להשתלט עם הלחיצות פה. זה מתחיל כבר קצת להיות יותר קשה. אין מה להגיד, מתחיל להיות קצת יותר קשה. מפה, לא פספסתי שום דבר. אני לא מבין, הוא עושה סייב באמצע המשחק, אם עכשיו אני יוצא, הוא עושה סייב או לא עושה סייב? זאת השאלה. לא ברור, לא ברור. לא ברור בינתיים כלום. מה זה? מי זה מקפט שם? עושים שם איזה שיקוי עם הזה. אופה. צריך להרוס להם את כל הקדימה, או שצריך להציל את כל האנשים האלה? רגע, אני בא, רגע. המכשפה קשה. חצי חיים. צריך לשדרג את החץ והקשת, אין פה ברירה. בואי לפה.
איתה, או שצריך למשוך אותה עם, עם החץ, עם החכה הזאת ולהביא אותה אליך, או שצריך לשדריק את החץ בקשר. יש פה שתי אופציות שצריך לעשות. אופה, הנה הקריפר. הנה הקריפר, זבל הזה פה. וואו, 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 חבר'ה כבר מתחיל להיות פה מלא. מתחיל להיות מלא כבר חבר'ה פה. הם זורקות את זה וברכות, כלבות. איזה כלבות. רגע, רגע, בואי לפה. טוב מאוד. בואי לפה. זה תתרחק, זה תתרחק, אופה. אופה, אופה. אתה חזק, אתה חזק, אתה בא לפה. אתה בא לפה. אתה חזקת, כן, צריך להרוס להם את השיקויים האלה. טוב מאוד. כמה צריך? חמש כאלה. אחד כבר הרסתי. פה מה יש? כלום. לא נכנס לו... אין לי כזה עוד. הכפתורים, צריך ללמוד את הכפתורים, איך לעשות את הקומבינות עם הכפתורים נכון בשביל לא למות. כי בינתיים זה קצת מסורבל. בוא נעלה לפה. פה יש מינימום עוד אחד. אי אפשר, יופי. וואו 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 וואו, יותר מדי. יותר מדי. תראה איזה בנה. הכלבה הזאת. הלבה. בוא נהן קשות. המחשפות הן מעצבנות, הרצח. הנה גם החמור הזה. החץ בקשת, אני חייב שדרג אותה. ואיך הם פה כבר? חץ בקשת, חייב שדרג. עמק עם השיקויים שלכם. חץ בקשת, אני פשוט חייב שדרג אותו. אני רוצה לראות אם אפשר יהיה לקנות אצל הבחורצ'י כזה שם. חץ בקשת יותר טוב. לך מפה. זה סוג של ארמון כזה. תראה כמה הם. תראה כמה הם פה. מתחילים לבוא בערימות. אה, אתה יכול לזרוק את זה עליה? היא שותה גם שיקוי הכלבה הזו. רגע, אני בא אליך, רגע, אני בא אליך. בוא נאחץ בקשת, נגמר בשנייה. שתוק, שתוק. מצוין. מצוין. מתחיל, מתחיל להיות קשה כבר. מתחיל להיות קצת יותר קשה. אלך מפה. פה מה יש? יש עוד אחד למעלה? כן, הנה, זה האחרון. פה למעלה זה האחרון. צריך לעלות איכשהו מפה מלמעלה. אה, לא, משם. או שכן, מפה אפשר לעלות. אתה... למה אתה יורה עליי? מה עשיתי? טוב מאוד. עכשיו בטח הדלת שם נפתחה מצד ימין. בוא נראה פה מה יש. מפה. מפה זה הסוף של השלב. כן, כן, כן. פה הולך להיות מפחיד. פה בפנים. פה בפנים הולך להיות מפחיד. הנה בוס. לא? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? איך אני פה? וואו, בוא נראה. רמה אחת. וואו, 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 וואו. איך אני פה? קודם כל חסל את הדפוק הזה, הליצן הזה, הוא חזק. כמה אתם פה?
זבל. הוא ירוג אותי, זה הלכת, אכלתי אותו. אין לי חיים. אין, אין לי חיים, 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 חיים. צריך חיים, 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 חיים. טוב מאוד. לך מפה, כלב. בוא נו, חזק. יואו, חזק היה. בוא נו, שתיים כאלה, זהו, אתה לא יכול להתחמק. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב מאוד, קודם כל בוא נחליף את זה. אופה, זה רמה 4. זה, זה, או זה יותר דמג'. איפה דמג', איפה דמג', איפה דמג', רנג' דמג', רנג' דמג'. זה כמה יש להם? 10-25, זה 10-24. רגע, 10-25. 10-24. 6-6-6, כמה? פאוור, כוח. פה יש לו מהירות יותר גבוהה, אבל הוא, לא יודע. מה יותר טוב, או זה או זה, זה רמה 4, זה גם רמה 4. בוא נחליף את זה נגיד. נגיד את זה, זה גם אני יכול לשדרג אותו. יש לי 2 כאלה, השאלה אם אני צריך או לא. זה אני יכול לשדרג? גם את זה אני יכול לשדרג, השאלה אם אני רוצה או לא. זה למשל בינתיים סבבה, אני אעשה לו שדרוג. רמה 1. חליפה, לא יודע אם צריך לשדרג, מה זה נותן לי? לא יודע, אני אשאיר את זה ככה בינתיים. או, זה יותר, זה, זה יותר טוב. שתי מכות והוא רוג אותה. בוא נראית קודם פה למטה, נראה מה יש. מאיפה באת ככה, קופצני כזה? מי זה? סליימי. אני כבר יודע איך קוראים להם, סליימים, סליימים. פה יש מה? רגע, רגע. בוא נה, מקום ענק ומסובך. מפה. חץ וקשת מוריד במכה אחת שזה פשוט משמח אותי. כמה יש פה כאלה סליימים? יופי. שתי מכות. שתי מכות וזה מוריד אותה. טוב מאוד. בינתיים לא צריך לשדרג את החץ וקשת הזה. אבל רוב הסיכויים שנצטרך אחר כך לעשות את זה. מפה, בוא נראה איפה אני פה, שאני לא אפסה שום דבר. לשם אני יכול ללכת ולשם אני יכול ללכת. מה זה שם ומה זה פה, אתה יודע, זה בעיה. בוא נלך לשם קודם כל. מה זה הרעש הזה? מי זה? שטוף. ראית? אתה עושה לו קומבינה כזאת והוא לא מצליח לעשות מזה שום דבר. זה סליימים, בואו לפה. שיקוי, טוב מאוד. בואו, 100. אהה, הכל טבע. טבע, מצוין. נחזור? בוא נחזור וצריך ללכת עכשיו לשם למעלה. מה זה הדלטה הזאת שם למטה? צריך בטח עכשיו לרדת לשם למטה. או שלא. עוד אחד כזה, אתה רציני? טוב מאוד. הוא קשה, אבל הוא קשה, הוא לא פרייר. צריך הרבה זמן להחם נגדו. לך מפה. את החץ וקשת ואת הדברים אני צריך לשדרג נגד החמור הזה, כי מי עברו 2-3 כאלה, אכלתי אותו.
ראית מה זה? כי הוא פחות כבר פוגע בי, אבל אם יהיו שתיים כאלה זה יהיה חבל. שתיים כאלה זה יהיה פשוט בלתי אפשרי. זהו, זה הסוף, זה יציאה כבר? פה מה יש? עברתי הכל? איך אני יכול לדעת? נגיד עברתי הכל. בונה, 28 דקות כבר עבר. אני לא יודע אם אפשר לעשות סייב פה, אם זה עושה סייב, אם לא עושה סייב. לא, אני אצא עכשיו מפה ואחר כך אכלתי אותה. מי צועק שם? בונה, אלה זריזים, אלה שרצים אליך. רגע. מכשפה, מכשפה הזאת. טוב מאוד, טוב מאוד. שתי חצים והיא מתה. שתי חצים והיא מתה, אוקיי, מצוין. עוד מעט נעשה ככה שהיא תמות אחרי חץ אחד. מי זה ריטרוסט שם? אה, זה שני. אחרי חץ אחד היא תמות וזה יהיה פשוט פרפקט. בוא נה, זה קשה, הוא השחור פשוט מטורף. תראה מה זה, הוא בינתיים זה היצור הכי חזק פה. יכול להיות שיהיו יצורים יותר חזקים פה, זה בטוח, אבל בהתחלה זה בינתיים היצור הכי חזק. וברגע שיש 2-3 כאלה והם יתרצצו פה, וגם עם מכשפה, וגם עם זה, וגם זה, וגם זה, אז בכלל יהיה קטסטרופה. בוא נה, שלב קשה, תראה מה זה, 33 דקות כבר. למה זה כל כך ארוך? זה מי? אה, זה החמור הזה. מי זה, בוס? מי זה? מי זה כל החבר'ה האלה? הלו, הלו, הלו. וואו, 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 וואו. בוא נה, החיים פה הולכים בשניות. החיים פה הולכים בשניות פשוט. מה זה? דפוק. מה אתם דפוקים? איך אני עובר את זה? איך אני עובר את זה לזל? איך אני עובר את זה לזל? הם יורים עליך, תחרת אותה לי, בלתי אפשר לעבור אותה. תראה, תראה, תראה מה זה. אין לי חיים עוד שנייה. צריך לפגוע בדפוק הזה. איכשהו. וואו, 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 בוא נו, לוקח את כל החיים. אכלתי אותה. אכלתי אותה, תראה מה זה בלתי אפשרי. מי זה? מה זה? מה זה? מה זה? מה זה הרי מה זה? וואו, וואו, וואו. איזה מפגרים. מה זה הרמה הזאת של הדברים האלה עכשיו, הבנתי? ומה אני אמור לעשות עם הדבר הזה, הבנתי? לפגוע בו, איך אני פוגע בו, הוא אי אפשר, בלתי אפשרי. אי אפשר להתקרב אליו בכלל. אי אפשר להתקרב אליו בכלל, הוא זורק השני את החרטות שלו. לא ברור מה אני צריך לעשות. הוא זורק כל שניה תחרת אותה ואי אפשר להתקרב אליו. איך אני אמור לעשות את זה? איך שהוא יתקרב אליו? איך אני אמור להתקרב לטבע הזאת? אם הוא זורק את הדברים האלה, איך, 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 אני לא ברור לי, איך. זיקוק נגיד, בוא נעשה עם הזיקוק. לא פגע בו בכלל. אני נכנס. דרך לא בחר הזה, וואו, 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 אכלתי אותה.
זה מטורף. זה יותר נהיה מטורף. יש לי סופר נשק, חבל. צריך לחכות עוד שקצת החיים יעלו. שהחיים יעלו, ואז אני נכנס לשם עוד פעם. בואו, בואו נזה קשה, הוא רצח. נו, בואו כבר לפה. יופי, עכשיו גם אתה תערוב אותי. חיים עד הסוף. צריך לחכות עוד שיעלה עוד קצת החיים. ואז להיכנס לשם. אין? עולה לו החיים או מה? אם עולה לו החיים, כן, עולה לו החיים, כלב. זה בלתי אפשרי, זה מהקשה. זה קשה רצה, זה מה, איך, איך אפשר לעבור את זה? זה בלתי אפשרי, מה זה הדבר הזה? איך אתה רוצה שאני אעבור את זה? תגיד לי. איך אתה רוצה שאני אעבור את זה? איך אתה רוצה שאני אעבור את זה? זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי הדבר הזה. זוזו סמק, הם תקעו אותי פה באמצע. אכלתי אותם. אכלתי, אי אפשר, אי אפשר לעבור את הדבר הזה. אי אפשר לעבור את הדבר הזה. לרוץ ככה? טוב מאוד, וואו. לא, זה מוגזם, מה זה השטויות האלה? ככה זה. זה קשה, בונה, זה לא, זה, זה, זה לא הגיוני הדבר הזה, איך אפשר לעבור את הדברים האלה? מה זה החרטות האלה? זה קשה. בונה, זה היה קשה, זה היה פשוט לא נורמלי. מה זה הדבר הזה? אי אפשר לעבור אותו. איך? איך לעבור אותו ככה נורמלי? לא מבין. תן משהו טוב, תן משהו טוב. צריך לחזק קודם כל את החליפות, זה בטוח. צריך לחזק את החליפות, זה בטוח. מי זה זה? לעשות איתו משהו, לא יודע. נתראה בהמשך, נראה מה קורה אחר כך, ויאללה ביי.